מאז שאני זוכר את עצמי, חיפשתי מקום שבו אני יכול לפתוח את החווה שלנו, שתשלב אירוח, אהבה לאנשים, שתשלב את האהבה שלנו למוזיקה, שתשלב את האהבה שלנו לאדמה ולעבודת האדמה ולקיימות. הגענו למקום שבו רואים את ירושלים, את ים המלח, את בקעת הירדן ונהר הירדן, כל זה בעת ובעונה אחת. כשמישהו מגיע לכאן, תמיד התגובה שלו זה וואו. כאן בנווה ארז מצאתי את המקום שנוח לי לעשות את כל האהבות האלה, הגדולות האלה שלנו, ואת הגיוון המדהים שיש כאן, ובמיוחד את הנוף המדברי, את הפתוח. מה שהדליק אותי בנווה ארז זה הנוף הפתוח, הקהילה המגוונת. אחד הדברים שמאפיינים ומייחדים את נווה ארז זה הרוח. קודם כל רוח פיזית שנושבת פה, ודבר שני זה רוח אחרת של אנשים שמגיעים לכאן לבנות ולעשות ולהמציא את עצמם מחדש. אנחנו בעצם היינו חלק מגרעין, שחיפשנו כגרעין כל מיני מקום להקים, להשתלב, להתחבר, ובסוף הגענו לנווה ארז. הגרעין המשיך הלאה ואנחנו נשארנו, ממש התאהבנו במקום, בחיבור הזה לאדמה. זה שהילדים שלי הולכים על אדמה. אני גרתי בעיר, אני הלכתי על אספלט, לא היה שם אדמה, הם הולכים על אדמה, הם מתחת לשמיים. כולם פה אנשי עבודה, כולם אנשי מעשה, כולם בונים בעצמם, יוצרים בעצמם, הכל, אין פה בן אדם שהזמין בית בנוי. עלינו לקרקע 3 רווקים, עכשיו אנחנו כבר 40 משפחות, בפספס עצום של אנשים. תמצאו כאן אנשים עם כיפות שחורות, כיפות סרוגות, כיפות שקופות, שאני חושב שמה שמייחד אותנו זה הגיוון הגדול והאפשרות להגשים כאן חלומות. אנשים מגשימים כאן חלומות. נווה ארז מסמל בעיניי את היכולת של האדם להפריח מקום שקודם היה הר טרשים קרח, ולהביא לכאן את כל הצמיחה והיצירה, וגם ציונות במובן העכשווי והרלוונטי ביותר, שבו יהודים בארץ ישראל חוזרים למקורותיהם ולאדמתם. כששמעתי על נווה ארז מהבן שלי, שאמר לי שמקום נעים מאוד, והוא כל הזמן היה שולח לי תמונות. ומעניין שהתמונות היה מהבית כנסת, והמסיבות בבית כנסת, השמחות שכולם עשו שם, השירים המיוחדים, ואז ראיתי ממש מקום קטן, אבל כולם נהנים מהמקום, ויש שייכות גם כן לבית כנסת. הבית כנסת בנווה ארז זה כמו להיכנס לבית, למשפחה. יש בבית כנסת אווירה בתפילות, באמת זה תפילות מיוחדות. כל מי שמגיע לפה מתאהב במה שקורה שם. זה הקסם של היישוב בעצם. בתור חילוני שלא פקד את בית הכנסת בעבר, אני שמחתי לראות בנווה ארז בית כנסת שהוא פתוח, מקבל, מחבק, מהווה מרכז קהילתי ביישוב. שאמרו לי שהבית כנסת נשרף, באתי לראות, לא יכול להאמין את זה. רק אתמול היינו פה ועבדנו, כולם עשו איזה עבודות קטנות לשפר את זה, ופתאום באתי, ראיתי שממש נשרף. התחלנו לכבות את האש שנגרמה מקצר שהיה בתקרה. לשמחתנו ספרי התורה לא נפגעו, אבל הבית כנסת נשרף כמבנה. בגלל שהמבנה ממש יצא משימוש, אבל ספרי התורה וספרי הקודש, שום דבר לא נשרף, אז אמרנו, טוב, זה מסר מהשם. כאילו, אנחנו צריכים להקים בית כנסת אמיתי. כי באמת הבית כנסת זה הלב של הקהילה פה, ובלי בית כנסת מה אנחנו עושים? זה המקום היחידי שיש לנו פה בשכונה, כזה שכולם פוגשים אחד בשני פה, ובאים להתפלל, כולם ממש נהנים מהמקום, ופתאום אין את זה. עמדנו שם בחוץ, כל החברים. היה שם מין איזה שתיקה כזו, איזה מין הלם כזה שהיה מהול בהמון עצב, בהמון קצת אפילו פחד, מה יהיה, אין לנו בית כנסת, אבל לצד זה היה איזושהי אווירה של אחדות,
עבירה של תלות אחת בשני. וכבר באותו רגע ידענו שבסופו של דבר יקום כאן בית כנסת יותר גדול, ומאז יצא מתוק. בחזון שלנו אנחנו חולמים שהבית כנסת תהיה קטן, צנוע, שיהיה בו את החללים שבהם אפשר לעשות גם את השמחות שלנו, גם את הפגישות שלנו. לבית הכנסת החדש יש משמעות של הכנסת, של כינוס, התושבים. זה בעצם המרכז שאליו כולנו צריכים להתנקז. אנחנו ממש מזמינים אתכם לבוא ולקחת חלק במיזם הזה של להקים פה את הבית כנסת, את הלב הפועם של הקהילה המיוחדת הזו. אנחנו ממש צריכים את זה. תודה רבה לכם.